שימוש בכלי השביתה מחזיר מסורות מאבק ותיקות של נשים עובדות. בעשור האחרון, נשים נמצאות בחזית של מאבקים גם לשינוי חברתי ופוליטי כללי. זה בגלל שאנחנו הראשונות להיפגע מקיצוצים, מלחמות וגם ממשבר האקלים. גם בישראל השתתפנו במחאות של אלפים נגד רצח נשים יהודיות וערביות, מחאה מנצחת של נערות ונערים נגד קוד הלבוש המפלה בבתי הספר, צעדות שרמוטות, ונשים השתתפו והקמפיינים פורצי הדרך, גם אני ולמה לא התלוננתי, שזה חלק מהתופעה הבינלאומית. אירוע עשי ללא ספק היה יום שביתת הנשים לפני שנה וחצי בדצמבר 2018. עשרות אלפי נשים וגברים, יהודיות וערביות, הגיעו להפגנה מרכזית בתל אביב אחרי יום של פעילויות מחאה ושביתות ברחבי הארץ, בדרישה מרכזית אחת לתקציב תקצוב המאבק באלימות מגדרית. הממשלה הימנית וממשלות המעבר מאז לא הצליחו לענות באופן מלא אפילו לדרישה המוגבלת הזאת. ואנחנו לא יכולות לחכות. רק השבוע נרצחה אישה בטייבה, והבוקר נרצחה תינוקת ונפצעה אימא ועוד בת על ידי צריך ויכול להיות הגל של חקירה לשינוי חברתי מגדרי.